היי, hey, בא לי לשתף אתכם במשהו שאתם לא רגילים לדבר עליו, אבל מתוך ניסיון שלי עם עבודה עם אנשים יותר מ-30 שנה, אני יכולה לקבוע ולומר שיש לי חשש לגבי זקנה. לפי דעתי היא לא קיימת, ואני אסביר למה. ולפי דעתי היא מלאכותית, או שמפעילים לנו איזשהו מנגנון באמצעות משהו שהוא מעובר דרך אוויר, או משהו שהוא מעובר דרך חיסונים, או משהו שמעובר דרך מזון, או אולי איזה תדר. אני עושה תוכניות הרזייה שנים, ואני עושה אותם שונה מאנשים אחרים, ולכן עליתי על זה. מה העניין? העניין הוא שאני מרזה אנשים דרך דטוקס. בדרך כלל אנשים אוכלים דיאטות, כל מיני, כן? לא מגבילים אותם מבחינת הכמות, לא מסבירים להם מה משתלב ומה, לא מגבילים אותם מבחינת השעות, ורוב סוגי מזון מותרים ברוב הדיאטות. לעולם בשום דיאטה לא ראיתי שמישהו משלב תוכנית אנטי פרזיטרית, טיפול בפטרת או טיפול ניקוי וניקוז מעיים, כמו גידרוקלון. גידרוקלון בדרך כלל עושים בנפרד, כן? הוא לא חלק מהתוכנית. אצלי הוא חלק מהתוכנית, רק אנחנו לומדים לעשות את זה לבד, אוקיי? מעבר לכך, מנקים לא רק מאחור אלא גם מקדימה. אז אני יכולה להגיד לכם שאחרי שבתוכנית הרזייה היא נראית יותר כניקוי מרעלים, שאתם אפילו לא מעלים בדעתכם מה זה הרעלים האלה, אז בן אדם לא רק שהוא חוזר לממדיו הקדמונים והטבעיים, שזה אפילו לא הוא עושה, הגוף עושה את זה לבד, הוא פשוט מחזיר בן אדם לתקן שלו, אבל אני רואה שינוי בהכל. זה כאילו לוקחים בן אדם אחורה בזמן. השיער חוזר לצמוח אור יותר טוב. הפנים מפסיקות להיות פני סוכר. הריח רע מהגוף נעלם. התפקוד מוחי הרבה יותר צלול. אם רעדו ידיים הן מפסיקות. הזיכרון אם הוא היה רע, אז הוא חוזר להיות טוב. הבן אדם באופן כללי מתחיל להיות צעיר יותר, וממש רואים. אם זה בן אדם בן 40, אז הוא חוזר להיות 28. ממש ככה. עמוד השדרה משתנה. So, אני רוצה להגיד לכם ש... זה העניין, אני חושבת שאנחנו לא מנהלים גוף נכון. כאילו, לא קיבלנו הוראות תקינות להתנהלות הגוף. להפך, אנחנו קיבלנו הוראות לא תקינות להתנהגות הגוף. סתם, מן הסתם, אני אגיד לכם, כן? דברי חלב. אנחנו אוכלים את זה מטבע, כן? מישהו החדיר לנו את זה, אבל זה לא אכיל. זה פשוט לא אכיל, חברים. תאכל 3 ארוחות ביום, אתה חייב לאכול. לא, זה לא נכון. כל גוף ומקרה לגופו. בן אדם מרגיש, בן אדם צריך להרגיש ולאכול לפי זה. או המנה הזאת של צלחת חייב לסיים. לא. זה לפעמים ביס 2. כן, ממש ככה. הפורנוגרפיה התזונתית שהתפתחה במהלך השנים היא מובנית, היא מושתלת, ואני חושבת שזה הדבר שדפק לנו את המוח, דפק לנו את החשיבה, דפק לנו את החיים ואת היכולות המוסתרות של הגוף הקדמוני שלנו. יש לנו הרבה יותר יכולות ממה שאתם חושבים. מה פתאום 60, 70, 80 למוד? מה קרה לכם? מה נפלתם מהעץ? הבגרות הנפשית מתחילה רק לקראת 40-50, ואצל גברים 70. לא, מה אפשר להבין מהחיים האלה? ואיך לא אפשר להעביר ידע לדור הבא, אם מתים כבר ב-70? מה כבר נעביר? וקיצור, אמת לא נדע, כי בשנות ה-20-30 קרה משהו, וכל ספרי היסטוריה, צמחי מרפא, תזונה, אסטרולוגיה, כימיה ופיזיקה הושמדו והוחלפו בספרים שקריים חדשים. אם תתחילו לחקור, תגלו. אז חברים, אני תניתה פאבר,
בת 47, שמסתכלת על החברים וחברות שלה מהצד, איך הם, ואני אומרת, עלי סטו, עדיף שאני אדלג על הארוחה.